אולי תודה. היה פשוט תענוג צרוף, כאילו, אין לי מילים. אתם פשוט היה, קודם כל היה לי כיף לראות את כולכם עובדים. זה היה, קודם כל רציתי לציין זה פשוט, כל פעם שעוד מישהו אומר לי, אני הולך לתקלט, לדבק את בחיידק, כאילו זה עכשיו מחלה מדבקת. וזה פשוט, יש בזה, אני פשוט גם מאוד מאוד אוהבת מוזיקה, אז יש בזה עונג לראות איך אנשים מתענגים, לי זה עושה את זה ממש, איך אנשים מתענגים על מוזיקה. אתם הייתם, וואו, אני פשוט השראה, תקשיבו, אני פשוט נהניתי מכל רגע. אתם כאילו לא ויתרתם לאף אחד, ושמתם לב לכל אחד, ונתתם מענה, זה פשוט מהמם לראות איך אתם עובדים. הפאשן, כאילו, אין מה לעשות, זה עובר. גם ההנגשה של החומר הייתה מדהימה. אני גם חידשתם לי דברים שממש עוזרים לי, ממש כיף לי, אני פשוט מתקלטת... פשוט להבין. אני כבר מתקלטת 6 שנים. של 600 איש, כאילו, שבאים אחריה. בסדר, שוש. לא, אני אומרת, כל הכבוד שלי, מה אתם אותה? את יודעת משהו בו. זה פשוט כל הזמן אפשר ללמוד. כל הזמן. אז כאילו זה הרגשתי שזה ממש השלים לי דברים שאני צריכה, וזה היה נהדר. כמובן שיש עוד הרבה מה ללמוד, תמיד. זהו, נהניתי בטירוף.